תיכנס שם, אחי. קח אותם אחורה, אף אחד לא עובר את הדלפק. אבל אדם שיודע את התוצאות של התהליך הזה, בן יהודין נותן את האחים שלו בידי הכנופיות האלה, אחרי הספר שהוא כתב, זה ממש... לא, אבל יוצא, זהו, יוצא. יוצא לאחד. היום. לא. בדיעבד, היום. אה, בדיעבד. היום. היית עושה את זה? אם אתה מחזיר אותי במנהר דבן. כן. ודאי. אם יהיה מדינה, אז יהיה קטסטרופה. אם יהיה מדינה פלסטינית. יפקירו את כל היישובים. כבר עכשיו מתחילים להפקיר אותם, אבל... הם חושבים שאם הם יפים, אז זה יציל אותם. המתנחלים מבינים שאם הם ימשיכו עם השתיקה המטומטמת הזאת, אז יזרקו אותם לכלבים. היית עזוק. כן.